Character LCD HD 44780, שזה מסך תווים, אולי, לא יודע מה התרגום המדויק של זה. טוב, אז איזה סוגים יש שאנחנו יכולים לראות באתר של קריסטל פונטס לדוגמה. אני מכיר את האתר הזה מזמן, ובאתר הזה באמת ניתן לראות כמעט את כל הסוגים של ה-Character LCD שאפשר למצוא היום בשוק, בכל הגדלים, בכל הצבעים, פוזיטיב, נגטיב, כל מה שעולה על רוחכם. כמובן שלקנות אותם, אלא אם כן אתם צריכים בדיוק כזה, אין צורך באתר הזה. יש את eBay, יש את כל החנויות הסיניות. המסכים באים במגוון גדלים, במגוון צבעים של התאורה האחורית או של הכתב. יש פוזיטיב ויש נגטיב. פוזיטיב זה כשהריבועים הם בצבע שחור בדרך כלל, והתאורה האחורית היא בצבעים שונים. זה כשכל המסך כביכול שחור או צבע כהה כלשהו, והאותיות וההדפסה הם יוצאים בצבע אחר בהיר יותר. ספארקפן גם מוכרים מסך כזה עם תאורה משתנה, RGB. כלומר יש בפנים 3 לדים, פה אפשר לראות את הפוזיטיב, שכמו שאמרתי הטקסט שחור והתאורה האחורית בצבעים שונים, אדום, ירוק וכחול. אפשר גם לערבב בין הצבעים, פה הנגטיב למשל, וכמו שאתם רואים, אחד הצבעים הוא סגול, וזה בעצם ערבוב של אדום וכחול. קיצור מגניב. אני אדגים עם מסכים כאלה, יש לי 2 מסכים, אחד מהם הוא 8:2, פוזיטיב ללא תאורה אחורית, זאת אומרת שאם יש חושך מוחלט אי אפשר לקרוא ממנו, אבל אם יש לפחות קצת אור רקע אפשר לקרוא ממנו, לא משנה אם שמש, לא שמש, אפשר לקרוא ממנו תמיד. בנוסף יש לי את הכחול שהוא נגטיב, הוא 16:2, ויש לו תאורה אחורית כחולה כמובן, והאותיות יוצאות כאילו בצבע לבן. מסכים האלה עובדים על 5 וולט, הם באים בכמה תצורות, כמות הפינים משתנה בהתאם לתאורה האחורית. 14 פינים זה הבסיסי, כלומר ללא תאורה אחורית, זה דרוש רק לתקשורת ולפעילות המסך. אם יש לי 16 פינים זאת אומרת יש לי תאורה אחורית, 2 הפינים הנוספים הם האנודה והקתודה של הלד שמתחבר ומאיר את המסך. וכמו שראיתם במסכים של ספארקפן יש 18 פינים, שזה 1 מינוס או אדמה יותר נכון, ושלושת הנוספים זה לכל צבע אחר. המסך עצמו כמו שהוא מתפקד בתקשורת מקבילית, אפשר לחבר אותו ב4 ביט או ב8 ביט, יחד עם ארדואינו בדרך כלל מחברים אותו ב4 ביט, או שאפשר גם לקנות מתאם שעולה כלום כסף ולהתחבר למסך בתקשורת I2C. טוב, אז איך מחברים? נתחיל מה4 ביט. באתר של ארדואינו יש מדריך נחמד מאוד, משתמש בדיאגרמת החיבור שלה. כמו שאתם רואים צריך 6 פינים בשביל לתקשר עם המסך, 12, 11, 5, 4, 3 ו-2. נפתח את זה בדף חדש, נראה את החיבור, ככה החיבור מתבצע. בעצם המסך מתחבר למתח, ויש לו עוד פין שקוראים לו V0. V0 שולט על הקונטרסט של המסך כדי שהוא יהיה קרי, מתחבר לפוטנציומטר של 10 קילו אום בין VCC לגראונד. חשוב להגיד שכל המסכים האלה, פינים מ-1 עד 14, הם בדיוק אותו דבר, בדיוק באותו הסדר, לא משנה איזה מסך זה, כל עוד הקונטרולר הוא 44780, הפין אאוט הוא אותו דבר לחלוטין. נתחיל מהמסך הקטן יותר, יש לו 14 פינים, הכנתי בשבילו צמא בזמנו כדי לחבר אותו, בגלל שיש לו 2 שורות אחת ליד השני, אז קצת קשה לחבר את זה לברדבורד ולעבוד עם ברדבורד, אז הכנתי לו צמא מיוחדת. פשוט מאוד נשתמש בדיאגרמה שיש באתר של ארדואינו. כמו שאמרתי, כל המסכים האלה מתחברים אותו דבר בדיוק. אני הולך להשתמש בטרימר קטן של 10 קילו אום בשביל לשלוט על הקונטרסט של המסך. כבר גיליתי שבמקרה של המסך הזה זה קצת מיותר, אז אני מקצר את V0 לאדמה, ככה הוא מראה לי בקונטרסט הכי גבוה והכי קריא שאני יכול להוציא ממנו. בגלל המבנה שלו אני אחבר אותו לאיזה קופיית עץ קצנה, כדי שאני אוכל לצלם ולהראות לכם הוא עובד ומה הוא עושה, כדי שגם לא יברח ולא יזוז לי. הספרייה שבה אנחנו נשתמש מגיעה כבר יחד עם ארדואינו, קוראים לה Liquid Crystal, ואותה אפשר למצוא ב-Examples. בפקודת LCD begin אנחנו בעצם צריכים להגיד מה גודל המסך, כמות התווים שיש לו. פה כתוב 16:2, אנחנו 8:2, אז רק נשנה את זה, נשנה את ה-Hello World לאלכס שוב ונעלה.
קישר למהירות רענון המסך. המסך עצמו די איטי, אז זמן שהוא לוקח לו לכבות את הפיקסל ולהדליק את הפיקסל הוא זמן די גדול. כך שתראו עכשיו שאני שם מדפסה של מיליז, אתם תראו שהרענון שלו די איטי והטקסט נמרח וקצת לא קרי. אחרי שראינו שלהדפיס על המסך זה פשוט וקל, נראה מה באמת הוא יודע להדפיס. הבקר של המסך, כמו שאמרנו, HD 44780, מגיע בשתי תצורות, עם ROM code A00 ו-ROM code A02. ROM code A00 מצד שמאל מגיע ברוב המסכים שתוכלו לקנות היום. ROM code A02 פחות נפוץ וקשה למצוא מסך עם ROM code כזה, כך שנתעלם בינתיים מהדבר הזה. זוהי רשימת כל התווים שהמסך שלנו יודע להדפיס. כל המספרים והאותיות ובערך כל התווים שיש לכם על המקלדת הוא ידע לתרגם, ספרייה תדע לתרגם לבד ולא תצטרכו להסתבך. אבל אם למשל נרצה להדפיס משהו מהחלק הימני של הדף, למשל את האות אומגה, נבחן בזה שלכל תו יש צירוף בינארי. למשל הצירוף הבינארי של אומגה הוא 1111 ו-0100. כדי להדפיס בארדואינו את התו הזה נצטרך להריץ את הפקודה LCD write ואז B גדולה ואז את הצירוף הנ"ל, או להמיר את זה לדסימלי או הקסדסימלי. אם ירצה להדפיס את זה בדסימלי פשוט נכתוב LCD write ובתוך הסוגריים 244, ואם ירצה להדפיס את זה בהקסדסימלי נרשום בתוך הסוגריים 0xF4. טוב, עכשיו נדבר קצת על חיבור I2C. חיבור בממשק I2C מתבצע בעזרת המתאם הזה. יש עליו ג'וק שנועד להרחיב את הבאס של ה-I2C ל8 ביט. יש עליו פוטנציומטר 10 קילו מובנה כדי לכוון את הניגודיות. בנוסף יש לו ג'אמפר שיכול לכבות ולהדליק את התאורה האחורית. ולמטה ג'אמפרים קטנים שאפשר להלחים שקוראים להם A0, A1 ו-A2, שזה מאפשר לנו להצמיד כתובות שונות למסכים כאלה, כך שנוכל לחבר עד 7 מסכים כאלה לארדואינו אחד. כמובן שצריך להלחים את המתאם הזה למסך כדי שהוא יעבוד, וזה בדיוק מה שאני אעשה. חיבור לארדואינו פשוט מאוד, לחבר גראונד לגראונד, VCC ל5 וולט, SDA ל-SDA ו-SCL ל-SCL, שזה הפינים של ה-I2C, שזה גם בעצם פינים אנלוגיים A4 ו-A5. זאת אומרת, ברגע שאתם משתמשים ב-I2C אתם לא יכולים להשתמש בפינים האנלוגיים A4 ו-A5. אתם יכולים לראות אותי מכוון את הקונטרסט של המסך על ידי סיבוב הפוטנציומטר, וכמו כן ניתוק וחיבור הג'אמפר מחבב ומדליק את התאורה האחורית. בשביל להפעיל את המסך באמצעות תקשורת I2C אנחנו צריכים להוריד ספרייה שמאפשרת את התקשורת I2C למסכים האלה. זה בעצם הרחבה של הספרייה ליקוויד קריסטל, אבל אנחנו הולכים לשים אותה בתיקיית הספריות שלא מובנות בארדואינו, ואנחנו הולכים גם לשנות את השם של התיקייה שבה הוא יושב מליקוויד קריסטל לליקוויד קריסטל I2C כדי שלא נתבלבל ביניהם. בנוסף ניכנס פנימה בקבצים liquidcrystal.h ו-liquidcrystal.cpp. נשנה להם את הסיומת למשהו אחר, או בעצם אפשר גם למחוק אותם, כדי שה-IDE לא יתבלבל בין הקבצים שכבר קיימים אצלו, וזה ימנע מאיתנו בעיות שאני נתקלתי בהם. באתר הזה אתם יכולים לראות סוגים שונים של המתאמים האלה, זה בעצם כל מיני דורות של המתאמים האלה. אנחנו נלך לאחרון כי זה בעצם הכי עדכני. ניקח את הקוד ונעתיק אותו לדף חדש ב-IDE. הרצה הראשונה שלי לא עבדה כל כך בגלל שהכתובת שלי לא נכונה. אז אני אכנס לגוגל, אני אוריד את I2C סקנר, אני אריץ את הקוד הזה בזמן שהמסך מחובר, הוא ימצא לי את הכתובת שכן קיימת, אני אשנה את הכתובת בקוד. הרצת ה-I2C סקנר הראתה לי שכתובת המסך שלי היא 0x27, אני אשנה את זה בקוד ואני אעלה אותו מחדש, וזה עובד. האקזמפל מהאתר הוא די משעשע. ברגע שהוא מסיים לעלות אתם יכולים לפתוח את הסריאל מוניטור ולהקיש למעלה דברים שגם יופיע על המסך, כמו שאתם רואים, מקיש 1, 2, 3, hello, אלכס שוב הגיע, זה בעצם מדפיס לי אותם על המסך. נאלתר קצת את הקוד, מחק את כל הדברים הלא קשורים, פיס אלכס שוב רגיל. עוד משהו ששווה לדעת בקשר למסך הזה זה שאפשר לייצר תווים משלכם. באינטרנט יש ג'נרייטר מיוחד בשביל זה, שפשוט נותן לכם לצייר, מביא לכם את הקוד, מביא לכם קוד לדוגמה כדי שתוכלו להדביק אותו פשוט בסקייץ' של הארדואינו, והמסך ידפיס את הגליף או את הציור שציירתם.
הפיצ'ר הזה מוגבל ל8 תווים בלבד, בזיכרון של הבקר יש רק 8 תאים שאפשר לכתוב לתוכם את היצירות שלכם. מה שאני עושה כרגע זה מנסה ליצור אנימציה של סמיילי צוחק, אתם תראו שזה לא כל כך יצא לי, אבל בכל מקרה אני פשוט מצייר לעצמי 3 תווים של סמיילי והפה שלו כל פעם זז, ואני פשוט אכתוב אותם למסך כל פעם ציור אחר, ואז כביכול יעשה לי את האנימציה. אני לא יודע למה, אבל הקוד של ה-Custom Chart Generator עובד רק כאשר אתם משתמשים בתקשורת הרגילה ולא בתקשורת I2C. תקשורת I2C, אם תפתחו את הסקץ' דוגמה Hello World ולתוכו אתם תראו למעלה שהם מייצרים מטריצה ממש ישר של 8 תווים כאלה, מערך של 8 תווים, ואותם כן ניתן לערוך ולהשתמש בהם. אז אפשר לשלוף משם את הקוד ופשוט להשתמש בו כדי שזה ייצר אותם כמו שצריך. אם לא תעשו את זה, מה שקרה לי זה פשוט צייר לי כל מיני ג'יבריש ולא באמת את הציור שאני ציירתי, אבל עדיין אפשר להתגבר על זה כך שזה בסדר. אני רוצה להראות לכם דוגמה לאנימציה מושקעת של קוראים לה Running Man, למרות שלי זה נראה כמו מריו. פשוט בחור ישב וקידד וצייר ומה רק הוא לא עשה בשביל ליצור אנימציה כזאת של איש רץ. אפשר להיכנס לאתר שלו ולראות את הקוד. אם נסתכל על הקוד ונסתכל על האנימציה בכלל, אנחנו נראה שיש לו הרבה יותר מ8 תווים שונים. אז תשאלו אותי איך זה קורה. הטריק הוא שאפשר רק 8 תווים, אבל אפשר 8 תווים בפעם. זאת אומרת, אתם כל פעם יכולים להחליף את התווים האלה, וכל פעם להריץ את הפקודה Create Char מחדש, למרות שכשאני השתמשתי בזה, הייתי גם צריך להשתמש בפקודה LCD Begin, כדי שזה יתחיל את המסך, והוא באמת ידע לקרוא את התווים הנכונים מהזיכרון. כל פייג' שלכם, כל דף שלכם יכול להכיל עד 8 תווים מקוסטמים שונים. עד כאן. אני קצת חולה וקצת צרוד, אז תסלחו לי, אבל אני מקווה שלמדתם משהו מהסרטון. תודה שצפיתם, תעשו לייק או דיסלייק, תגיבו, תעשו סאבסקרייב לעוד סרטונים כאלה שיצאו בהמשך. אם אתם רוצים גם תבקשו אם יש איזושהי חומרה שאתם רוצים שאני אעשה עליה סרטון, ויש לי את החומרה הזאת, אז אני אשמח, ותודה שצפיתם.